למעלה משש שנים מתנהלת בסוריה מלחמה הרסנית. מיליוני נשים, גברים וילדים עזבו את הבתים שלהם והשאירו מאחוריהם הכל. אנחנו, אנשי חינוך, ערבים ויהודים, חברי תנועות הנוער, אג'יאל והשומר הצעיר, נסענו לאילסקו שביוון כדי להקים בית ספר לפליטים. על פי הנתונים של אמנסטי, מאז 2011 יותר ממיליון פליטים ומאגרי עבודה שטפו את חופי יוון. רק באי לסבוס, שבו חיים כ-90 אלף תושבים, עברו בשש השנים האחרונות כ-630 אלף פליטים. יש פה 850 ילדים שלא הולכים לבית ספר כבר מעל שנה וחצי. אנחנו פה כדי לתת מענה חינוכי בתוך מציאות חינוכית שאף אחד לא לוקח עליה כמעט אחריות. תדמייני משפחות שההורים תקועים פה 11 חודשים, 11 חודשים לא עושים כלום. My name is Rihanna. And how old are you? 8. I have 4 sisters and 4 brothers. And you miss your friends in Afghanistan? Yes. You want to go there? No, we can't go. Why not? Because we can't go, but in Afghanistan fighting. אני חושב שהאתגר הכי גדול שלנו זה בתוך המציאות הזאת לייצר לב שבתוכו החיים פועמים. לא משנה מה קורה, יש בו שיעורים, יש פה כיתה יפה עם ציורים ועם דברים. ליצור עוגנים בתוך מציאות שמשתנה בלי הפסקה. אמר בן השמונה היה רק בן שנה כשבסוריה פרצה מלחמת האזרחים. בפשטות מצמררת של ילד שלא מכיר מציאות אחרת, הוא מספר את סיפורם של עוד מאות אלפי ילדים פליטים. ילדים שברחו ממלחמה. انا اسمي عمر من سوريا من مخيم اليرموك وصلت هنا كضرب شفت الضرب ايه عن تخارتي ايش اول طيارتين هليكوبتر ضربوا علينا اول صاروخين انفجروا كل عائلتي ماتوا بس ضلينا احنا جدي وعائلتي انا اخو اللي روت يلد كتان שנמצא במצב כזה ולא יעזור לו, או לא לתת לו דברים שיתנו לו לחייך לפחות. בזכותכם הצלחנו להחזיר לילדים את הילדות שלהם. עזרו לנו לשמור על הילדות הזאת ולאפשר לעוד ילדים וילדות רבים ורבות חוויית חינוך מושקעת, איכותית ואוהבת, כמו שמגיע לכל ילד וילדה בעולם. זה הדבר האנושי לעשות. זה הדבר האנושי לעשות.